במהלך השנה אנחנו הבאנו לכם פה סרטונים שצילמו לוחמי צה"ל כמיטב המסורת של סוף שנה, אולי תחילת שנה, הגיע הזמן לבחור את הטוב ביותר. איתנו שניים, רועי שרון כתבנו הצבאי, שלום, דניאל מסנגיסרי. זה נכון. באמת? וואלה, כן. סחטן עליי. שהוא מנהל הדף הפופולרי צוות ציירת אחת באינסטגרם, שלום. שלום, מה נשמע דוד? חמשת הגדולים? שלושת הגדולים? מה נראה? אנחנו מדברים על אוסים, כן? אוסים, ברור. כולנו יודעים מה זה אוסים. כולם חוץ מכמה. אתה רוצה להסביר מה זה אוסים? וואי, אני יכול להסביר מה זה אוסים. מה זה אוס? אז באמת בתקופה האחרונה אנחנו ככה מעלים את הטרנד הזה של האוסים, אנחנו מפרסמים המון אוסים בעמוד. אפילו מאות סרטונים. עושים זה מין ירידות כאלה, הלוחמים, על גדודים מסוימים. דחקות של לוחמים בערב שבת בחדר אוכל. כולם על כולם, אחד על השני. כן, וזה סרטונים שמצלמים חיילים, זה מגיע לדף של סיירת אחד, והם עשו מצד מהעוס שהחיילים הכי אהבו השנה. נכון מאוד. אוקיי. בוא נראה לפחות כמה מהסרטונים הראשונה לפני שנכריז על הזוכה. פה נכריז על הזוכה. יאללה. אז בוא נראה סרטון. בוא נראה. זה חיילים שולחים אליך, כן? שולחים אליי, ככה כל יום שישי בערב אנחנו מקבלים איזה 100 הודעות של חיילים שעושים את האוסים האלה בבסיס. זה מטורף מה שקורה. בוא נראה עוד. יאללה. הבא של דובדבן. אוקיי. נגד דובדבן ובגן. חדלן דובדבן היקרים! יש לי אימפטיגו, החובל! מחלת עור שבעצם ככה... מה זה אימפטיגו? עוד פעם? זה לא שמור אותך? זה מין מחלת עור שהיא בעצם... שופשפת. לתת פטור, מי שרוצה פטור מפעילות צבאית. זה קורה בקרב מגע, שיוצרים את המסכות על הפנים, אז יש מין מחלה ככה שנוצרת, ככה חשוב באמת לנקות זה כמו שצריך אחרי אימון. מה שבדרך כלל לפעמים לא עושים, וזה באמת יוצר את המחלות האלה, אבל... יאללה, עוד עוס. יש לנו עוד? משהו רפרנס לאלאור עזריה, על חטיבת כפיר, בוא נראה. הבנתי, אוקיי. חברים! חשבתם של ההורים מחבלים זה כאן! אבל זה לא חוכמה כשאמך ומחבלותך! איזה בלגן! חיילים אינטליגנטים, אין מה לומר. אני אישית חושב שזה אחד האוסים החזקים שעלו לעמוד. גם מהבחינה של התגובות, של הלייקים, של השיתופים, וקיבלנו עליו המון פידבקים. הרמטכ"ל שעבר היה מרוצה מהאוס הזה, אה? איזנקוט. עכשיו מה, העליתם את האוסים הטובים לבחירת החיילים? נכון, אז בעצם אמרנו ככה, סוף שנה נעשה איזה משהו מגניב בעמוד, אז עשינו באמת כזה מצעד כזה של כל האוסים, של המובחרים, בוא נגיד ככה. אז פרסמנו אותם ועשינו מין סקר כזה של הצבעות. המנצח ופחות. עשרות אלפים. וואו. האוס המנצח קיבל קרוב... רגע, רוצה להכריז עליו? אוס כל האוסים. שאני אכריז עליו? ברור, אני אכריז עליו. מי ניצח? האוס המנצח של השנה. טוב, אז האוס המנצח זה בעצם לוחם בגבעתי, קוראים לו מישל. לפני שנה הוא עשה המון אוסים על גולני. הוא פשוט עלה על הבמה כמו איזה גיבור, עשה מלא אוסים. אחד מהם היה הכי טוב, יאללה בוא נראה אותו. אוקיי, גבעתי על גולני. המנצח. איזה בלגן אמיתי. זה המנצח של השנה. רגע, יש עוד, לא? אוקיי. לא, אנחנו רואים את זה פעם שנייה, אולי מישהו מהצופים פספס. דחקה על גולני. מה מקבל הזוכה? וואלה, הזוכה מקבל דבר ראשון תיוג בעמוד. אוקיי, כבר... יהיה רשום הזוכה. זה מלא עוקבים, באינסטגרם. נשלח לו גם ככה. פרייסלס. אתה לא מבין בכלל איזה פרייסלס זה. פרייסלס. כן, זה טוב. זה הדיבור של החיילים היום. תראה, תשמע, כאילו היינו באים לסכם היום את הסיכום הצבאי, מה קרה בצהל בשנת 2019, היינו מדברים על איראן ועל עזה והיוש. מדברים על האיומים. אבל תודה לאל, יש לנו כבר שקט, כבר כמה שעות לפחות בכל הגזרות. כרגע, נכון לשעה הזו, יש שקט, אז אנחנו מאפשרים קצת לעשות את הסיכום הצבאי, מה קורה שם בחדר אוכל, מה החיילים רואים. רועי שרון כדבר הצפוני ודניאל מסינגסרי, אלוף פיקוד האוסים. אתה אלוף, שאמרת את זה נכון. תודה רבה לכם, תודה.